אנחנו עכשיו נתחיל נושא חדש וחשוב, נושא שקוראים לזה תשלום מראש בהוזלה. אנחנו כבר דיברנו נושא שבן אדם שהולך והוא קונה מוצר, והוא משלם את הכסף, אבל את המוצר הוא יקבל לאחר זמן, חודש, חודשיים, חצי שנה. בפחד בזמן האחרון זה הפך להיות מאוד שכיח, שמוצרים שאמורים להגיע ממדינות אחרות, אז מכל מיני סיבות כאלו ואחרים, אז זה מגיע מאוד מוכן. והחנות אומר לקונה, אם אתה תשלם לי היום את הכסף, אז אני אתן לך יותר זול. אבל אם אתה תשלם את הכסף רק כשיגיע פה המוצר, אז אני אקח לך מחיר רגיל, לא אתן לך את הנחה. אז אנחנו כבר דיברנו מה קורה שבן אדם שמקדים כסף והוא לא נותן לו הנחה. הוא רק שומר לו את המחיר של המוצר, שגם אם יעלה המחיר, הוא ייקח ממנו את מחיר של היום בשביל שהוא שלם היום. וזה גם בעיה של ריבית, או נושא של ריבית, כמו שאומרת המשנה. וישנו לזה כמה וכמה היתרים שדיברנו. אבל עכשיו אנחנו מדברים שלא רק שבן אדם אומר, אם אתה שלם לי עכשיו ואני אשמור לך את המחיר כמו עכשיו, גם אם עד הגעת המוצר המחיר יעלה. רק אומר לו, הרבה יותר. אני אתן לך הנחה. דבר מאוד מאוד שכיח. כי בלי הנחות, הרבה פעמים אנשים לא מוכנים לשלם מראש. וגם המוכר רוצה לפתות את הקונה שיתן לו את הכסף מראש, והמוכר זקוק לכסף בדחיפות מאוד. אז מה הברירה שיש לו? פשוט אומר לאנשים, מי שמשלם לי היום, מקבל את זה יותר זול, בכך וכך אחוז, בסכום כזה וכזה, או יקבל מוצר נוסף כמתנה, כשלמת מראש. בכל אותם רעיונות יוצא, שבעצם הוא קונה מוצר, אבל המוצר לא בעולם, אין את זה למוכר, אז הוא לא קנה עדיין. והוא שילם את הכסף, אז יש פה בעצם הלוואה. ואם ישנו הלוואה, איפה הריבית? פשוט הוא אומר לו, אם תשלם מראש את הכסף, תקבל יותר זול את המוצר, אז זה הריבית. או תקבל מוצר נוסף בונוס, תקבל בנוסף למכונת כביסה שאתה קונה, ותקבל אותו בעוד 3 חודשים, תקבל גם מיקרוגל. אם אתה נותן היום את כל 3,000 שקלים, אז יוצא שעבור זה שהוא שלם היום את הכסף, ואת המכונת כביסה הוא יקבל רק לאחר מכן, אז בעצם הוא יקבל הנחה גדולה על ההלוואה שהקונה נותן למוכר, אז ודאי שעל פניו אמור להיות בעיה של ריבית. אז למעשה ישנם כמה וכמה הלכות ואופנים שכן אפשר לעשות את זה באופן המותר, גם ללא היתר עסקה, רק מבמות הדברים אומרת הגמרא והפסיקה שמותר לעשות את זה, גם אם זה נכון שיש פה הלוואה ויש פה ריבית, מותר. מהם היתרים שמתירים לעשות את הדבר הזה? בעצם באופן כללי ישנם 2 היתרים. היתר אחד קוראים לזה ישלוי, שהמוכר הזה שהוא מתחייב להביא לך את המוצר ואומר לך, אם תשלם את הכסף היום אני אתן לך את זה בהנחה, זאת אומרת אתן לך ריבית, אבל המוצר הזה יש לו אצלו במחסן, בחנות, רק הוא לא מספק לך כי הוא רוצה את זה לקונה לאחר מכן, רוצה להראות את זה לעוד מישהו, רוצה את זה לעצמו, יכול להיות שאתה עדיין לא רוצה לקבל את זה, אבל יש לו את המוצר. אם המוצר הזה שאתה קונה אצלו יש לו כבר, אפילו שהוא ניתן לך את זה רק בעוד 3 חודשים, או מתחייב לתת לך את זה רק בעוד 3 חודשים, מותר לו לתת לך הנחה גם גדולה מאוד עבור זה שאתה משלם מראש. אז למעשה, זה איזה יותר יפה וגדול ורווח, איך בן אדם בעצם מרוויח ריבית, או משלם ריבית. בן אדם, יש לו כסף, מונח אצלו במילא, ורוצה לקנות את המוצר. אז אומר למוכר, תשמע, אתה רוצה שאני אשלם לך היום את הכסף. תן לי את המוצר במחיר הרבה יותר זול, אז נשלם לך היום את הכסף, גם נקבל לך מכן. אז בעצם מותר, אבל צריך לדעת, שאסור לפרש 2 מחירים, או לפרש שעבור זה שאתה תיתן לי מראש את הכסף, עבור זה אני אתן לך הנחה. הוא עושה את זה, אבל בלי שהוא מפרש. ולכן חנות יכול לבוא ולהגיד שכל בן אדם שמגיע וקונה אצלי, מזמין לפסח מטבח חדש, משלם היום את הכסף, מקבל את זה בכך וכך כסף.
אז למעשה, הוא היום אוסף מ-10, 20, 30, 100 אנשים כסף למטבחים, הוא אסף סכום גדול מאוד של כספים, והוא נותן להם בעצם ריבית, כי הוא נותן להם יותר זול את המטבח, והוא יש לו הלוואה, מותר. אבל אמרנו אחד התנאים, שגם אם יש למוכר מטבח אחד כזה, אז הוא יכול לעשות את זה עם אותו בן אדם, ולאחר מכן, רגע לאחר מכן, הוא כבר יכול לעשות את זה עם עוד בן אדם לאחר מכן, ועם עוד בן אדם לאחר מכן, אבל שלא יפרש שתי סוגי מחירים, או שיגיד לו שרק עבור זה, שאתה נותן למראש, רק לתן, אני נותן לך הנחה. רק שיגיד, מי שמגיע והיום מזמין ומשלם את הכסף למטבח, מקבל את זה ב-8,000 שקלים. במקום 10. הוא לא נותן דרך אחרת לך, לא אומר לך שתי מחירים. אז למעשה, אבל זה מה שיוצא, ששילמת מראש, קיבלת הנחה, זה מותר. אז לסיכום של הלכה, שמותר לשלם מראש, שזה הלוואה למוכר, ולקבל הנחה גם גדולה של המוצר, אם יש לו אחד מטרים, כרגע אנחנו מדברים על היתר שקוראים זה יש לו, של המוכר ישנו את המוצר, אתה יכול לעשות את זה. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.